וואי, חברים, אומייגאד, אני עדיין חושב. וואי, אני עדיין חושב. תקשיבו. זה נראה קל? לא, זה לא קל. אני הגעתי להר הזה, אני עכשיו בהר. ותחשבו, עם חבר שלי הגעתי, והוא אמר לי, לך לבד. ואם יהיה סכנה, אז תציל את עצמך לבד. תודה. וואי. ולבד הלך לסוף ברגל, עכשיו הוא מחכה לי בסוף. נראה לי כבר עבר 3 שבועות. טוב, אני עובר. אומייגאד. ננסה להציל את עצמי. טוב, אני לא מצליח. אבל אני אצליח. טוב. אני אנסה להציל את עצמי. וואי, חברים. מה? אומייגאד. לא. אומייגאד. הגעתי להתחלה. עשיתי סיבוב. וואי, חברים. פתאום הלכתי, לא הדלקתי את המצלמה. נזכרתי שאני עם המצלמה. חשבתי, מה אני לוקח ביד? וואי, חזרתי לכאן. זה כיף. הדלקתי עכשיו את המתנ"ס. איזה חיה. שלום. אורחת. לא יודע אם אתם תראו. מה? איך אתם לא רואים? וואי, אומייגאד. חיה טובה. תעברי כבר. לך הכי כיף. זה יכולה לעבור את המסלול ממש מהר. אני בן אדם. קשה לעבור את המסלול הזה. וזה חיה. פשוט חיה. איזה כיף. לא. וואי, היא מורחת. אומייגאד. יואו, חברים, תחשבו כמה זמן זה עבר. אומייגאד.